ארבעים לסריה נוסטה, פודקאסט של הליגה האיטלקית. אנחנו מלווים את המחזור החלסה וכל מה שקרה מסביבו. אנחנו כאן באולפן, מוטי וניר, שלומי דניאלי, אהלן. אהלן, שלום שלום. שלום שלום. שוב, קיבלנו עוד מחזור אחד מצוין באיטליה, שערבב לנו מחדש את הצמרת. בעיקר, אני חושב, הניצחון הגדול של אטלנטה בנפולי. והצמרת הופכת להיות, אחרי 11 מחזורים, שוב, לא כל כך ברורה. יש לנו ארבע נקודות שמפרידות. מהמקום הראשון נפולי עד למקום השישי יובנטוס. כן, אז קודם כל בואו נזכור שאנחנו עושים את התוכנית הזאת, את ההקלטה שלנו, אחרי שבעצם היה עוד מחזור אמצע שבוע, ואנחנו מחברים פה שני מחזורים ביחד. נכון. אנחנו, אחרי שני מחזורים, אנחנו במחזור האחד עשר ואני חושב שאתה מסתכל על הטבלה, אתה בעיקר אומר לעצמך, אני לא יודע מי תהיה אלופה. אני גם אפילו חושב שאתה יכול להגיד לעצמך, אני לא יודע מי תרד. כאילו, יש לנו מין עונה באיטליה, שאחרי 11 משחקים, הרבה דברים ממש לא ברורים, וזה כן. לא, לא, לא דברים שקרו בעבר, כי בעבר ידעת, 1, 2, 3, אלה הולכות כן. לאליפות, מי שמהם תיקח אליפות, אפילו אחת שהייתה מראש הכי טובה. כן, ובתחתית... הייתה תקופת יובנטוס, הייתה תקופת אינטר. כן, ועכשיו... ובתחתית ידעת, אלה הולכות להיות היורדות. אני חושב שאתה מסתכל היום על הטבלה. תראה, אני באופן אישי חושב שבסוף, בסוף, בסוף, מאיך שאני רואה את הקבוצות, איך שהן נראות, והעוצמה של המאמנים ושל הספסלים והסגלים, זה אינטר, אינטרנפולי ואטלנטה. יובנטוס היא סימן שאלה מאוד מאוד גדול, נדבר עליה אחר כך, היא סימן שאלה מאוד מאוד גדול אם היא מסוגלת לזכות. למרות הדהירה של פיורנטינה ולציו, שנראות מצוין, אני מתקשה לחשוב שהן יכולות לזכות באליפות. וכשאתה מסתכל על התחתית, ודיברנו על קבוצות שעלו ליגה, וכנראה העולות יהיו יורדות, ממש לא. התחתית מאוד דומה, יש שם קבוצות לא רעות בכלל, למעט לצ'ה, שהיום היא במקום האחרון, והבעיה הכי גדולה שלה זה שהיא כבשה רק ארבעה שערים ב-11 מחזורים. כן. ואני לא רואה איך לית שיוצאת מהמצב שהיא נמצאת בו, אין לה התקפה, את מי היא תביא גם, כאילו, מאיפה, יב... מאיפה תבוא הישועה שלהם, אני לא יודע. אז כל שאר הקבוצות, אי אפשר לדעת. נו, במילה אחת, כיף גדול. ככה אנחנו אוהבים את זה, שזה הכל מובן. כן, תשמע, אנחנו נראה את החצי השני של העונה, אתה יודע, החצי השני אחרי פגרת ינואר, דברים משתנים. אבל כן. בגדול, הדברים הם... מאוד מאוד צפופים, עם הרבה מאוד סימני שאלה. אתה זוכר שנכנסנו לעונה הזאת עם שיא חילופים של מאמנים. יש הרבה מאוד מאמנים חדשים בעונה, וזה היה הרבה סימני שאלה, מה הם יעשו? כל מיני, כמו למשל... כן, אז אני בדקתי לך. לא בדקתי, אבל אתה יודע, ניתחתי ככה את ההצלחה של המאמנים החדשים. 13 מאמנים חדשים. קטעת להם ציונים כאילו? בסריה, סוג של. אוקיי. 11 משחקים, אז בוא נגיד ששלושת המאמנים שכרגע נמצאים בטופ, הכי מצליחים, כן. זה קונטה של נפולי, שבוא לא נשכח איפה נפולי סיימה בעונה שעברה, לגמרי. כן. והשנה היא רצה שם למעלה, כן. פלדינו של פיורנטינה, נכון. שלא התחיל כל כך טוב, אבל נכון. פתאום נהייתה פיורנטינה מדהימה, וברוני שלציו. של אציו, נכון. זה שלושת המאמנים הכי מצליחים, מהמאמנים החדשים. החדשים. בוא נגיד שנסטה של מונזה עד עכשיו מאכזב מאוד. ניקולה של קליארי גם מאכזב. ואם אתה מסתכל על כל שאר המאמנים, אתה יודע, הקבוצות שלהם פחות או יותר כן. באותם המקומות שהם היו בעונה שעברה. אפשר להגיד על תיאגו מוטה שזה בינתיים בינוני, אולי בינוני פלוס. על פונסקה שזה בינוני, אבל אפילו בינוני מינוס. אתה יודע. לגמרי בינוני מינוס פונסקה, כן, זה לא לא, לא, לא. לא, לא... לא בשום מקום מיוחד. זהו, זה היה, אני חושב, הדברים הבולטים. ורק עוד על גבי הטבלה שלנו oh. ופתיחת העונה, כן, okay, ופתיחת הפרק. אני מספר לך, ופתיחת הפרק, okay. על ארבע קבוצות, כן, okay. שזה אינטר. Okay. Uh, לפי הסדר, זה לאציו, אינטר, פיורנטינה ואטלנטה. ארבע קבוצות שבחמשה מחזורים האחרונים עשו את התוצאות, צברו את הנקודות, הכי הרבה באירופה, בחמשת הליגות באירופה. סתם לדוגמה, טלנטה, בחמישה מחזורים האחרונים. חמישה ניצחונות, 15 נקודות, 18 שתיים בהפרס שערים, בחמישה משחקים. וואו. זה, זה שלושה שערים למשחק. ופיורנטינה, אותו דבר, חמישה משחקים, ח... זה, זה, סליחה, זה יותר מחמישה משחקים, 18 שערים בחמישה משחקים, זה יותר משלושה שערים למשחק, זה כמעט ארבעה. פיורנטינה עם 15-1 בהפרש שערים. היא שלוש שערים למשחק וגם 15 נקודות, חמישה ניצחונות. כשאני מדבר איתך, זה, זה יותר מביירן, זה יותר מברצלונה. זה יותר מברצלונה גם הזמן. בליגות אחרות, כן, כן, כן. יפה. הן ממוקמות בטופ של הטופ של אירופה. יפה, יפה מאוד. אז עם כל כך הרבה קבוצות שמצליחות, הצלחת למצוא פיצה? זאת אומרת, מישהי שתאכל את הפיצה? בשביל שתנקה את השאלה? כן, היה פעם. לנו מחזור של תוצאות לא סנסציוניות, לא, לא יותר מדי. אני חושב שבסופו של דבר, כשאתה מסתכל על התוצאות, תראה, פיורנטינה שוב עם ניצחון נהדר, ורונה עשתה ניצחון גדול על רומא אחרי כן, תקופה 32. קשה מאוד, אבל אטלנטה, אטלנטה ה-3-0 בחוץ על, על נפולי. כן. זה, אני לא יודע אם זו אמירה של אליפות, אבל זו הוכחה נוספת. איזה קבוצה יש לגספריני ומה אטלנטה מסוגלת לעשות. יפה. אז, אז היא, היא מקבלת פיצה. והאם נפולי שקיבלה את השלישייה, היא זו שתפנה את הפיצה את השולחן, כן? כן. אין כן? אין מה לעשות. למרות שיש לה עונה מצוינת, רומא לא? בכל זאת... או שהתרגלנו לרומא. רומא הייתה מועמדת. שהיא... רומא הייתה מועמדת, גם לצ'ה הייתה מועמדת לנקות. אבל נפולי, תשמע, להפסיד 3-0 בבית כן. לאטלנטה, זה... כן, מזכה אותך זה... בלנקות את השולחן. לא, זה גם טוב שאתה נותן לה, כי לא נראה לי שהעונה, יהיו לה הרבה אפשרויות לנקות השולחה, את השולחן. היא פתחה את העונה בנקיון. בטח, היא מפסדת לוורונה. אבל מדי פעם, תן לה לנקות, זה, זה בריא, זה טוב. עכשיו הגענו לקטע הטעים של הפרק, שזה הקינוח. אתה יודע מה? בוא נעשה עכשיו הפוך. אני אראה לך קודם כל את הקינוח, ואז אתה תגיד לי מי מקבל אותו, בסדר? אוקיי. הקינוח שמצאתי, זה קוראים לו סטרצ'טלה, אוקיי? אתה רואה מה הבאתי לך? זאת uh, גלידה קרמית. בסוף הבאת משהו ש... ‫-זהו, שאפשר ש... לאכול. 네, שמגרה. עשירה ונמוכה, מכילה שבבי שוקולד חלב, נחשבת לאחת הגלידות הנפלאות והאופייניות לאזור שממנו תביא את השחקן. ומי השחקן? השחקן שאנחנו נותנים לו את הדבר הטעים הזה, או. זה אדימולה לוקמן. אה, זאת אומרת שזה ברגמור. זה ברגמור. זאת הגלידה של ברגמור. זה האיש שבא מאטלנטה. וכבש צמד בניצחון הגדול כן. על, על נפולי, ואין ראוי ממנו. אין ראוי ממנו. אספר לך רק סתם שיש איזו אגדה על, על הקינוח הזה, שבמאה ה-19, אני לא יודע איך זה מסתדר מבחינה לוגית, אבל זאת האגדה שנערה בנערה, מקומית, שם מברגמו, שקראו לה סטראצ'יטלה, ובגלל זה קוראים לה קינוח ככה, נפלה לתוך גביע של חלב ושמנת, והיא... <laughs> לא יודע, היא קפאה כפ, שם, וכשהיא יצאה, היא השאירה אחריה שברי שוקולד שהתפזרו בתוך הזה, וככה נולד הקינוח הזה. מה, במסגרת מה? השחייה של לוקמן, אני אספר לך, כן? שהוא שיחק בסך הכל מתחילת העונה שמונה משחקים. נכון, כי אתה זוכר שבהתחלה הוא רצה לעזוב בכלל. הוא רצה לעזוב. שמונה משחקים, יש לו בשמונה משחקים האלה שישה שערים, ארבעה בישולים, והטלנטה איתו. ניצחה בשבעה משחקים מתוך השמונה, רק אחד מדהים. הפסידה, אותו משחק בית שהיא הפסידה אז לקומו, אתה זוכר? כן. המשחק שבוטל כן. בגשם. תוסיף לזה שללוקמן בסוף העונה שעברה היה שלושה... בגמר של... שער, בגמר של... הליגה האירופית. אין כן. ספק שעוד וי גדול לגספרי. גספרי, עוד נדבר על זה. כן. אבל, כן. אבל בינתיים בואו נלך אל החידה שלנו. תראה, החידה שלנו בסוף, אתה יודע, אני תמיד אני מתלבט מי מגיע לו חידה, הפעם החלטתי שניתן את זה לפייטרו פלגרי. הוא החלוץ של נפולי, ואני אגיד לך למה, בגלל שהוא כבש אה, גול לנפולי, לא לנפולי, לאמפולי, אמפולי, אמפולי, סליחה. כן, החלוץ של אמפולי, אמפולי. אמפולי. הוא החלוץ של אמפולי, והוא <coughs> כבש גול. גול ניצחון. כן, אבל לא סתם, זה גול ראשון שנכבש באיצטדיון של אמפולי בבית חצי שנה כבר. לא, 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 אמפולי לא כבשה שער ביתי. זהו, שאתה מתכוון שזה הגול הראשון של לזכות אמפולי, אמפולי. לזכות כן, אמפולי. כן, חצי שנה. לקח להם מאז ה-26 במאי, אמפולי לא כוב� אצלה בבית, והוא עשה את זה, אז אמרתי, וואלה, ניתן לו. אז האחידה שלנו זה פיאטר פלגרי, החלוץ של אמפולי. מה אנחנו לא יודעים עליו? אחד, האם הוא היה ילד אתלט מאוד, עם גוף טוב, ולכן רשמו אותו לשני חוגים, חוג אחד כדורגל וחוג אחד אתלטיקה, ועד גיל 14 הוא לא ידע, הוא לא החליט. וגם היה לו את... הוא היה אלוף איטליה, בקפיצה לגובה, עשה מטר שישים ושמונה, אתה יודע, הקפיצה הזאת עם הגב אחורה כזה, כן? ולכן... נכון. נכון, והוא התלבט, ורק בגיל 15 הוא החליט, okay. אני הולך okay. על אוקיי, כל על, זה על, זה, על זה אחד, זה אחד. זה אחד. אתה מכר. הדבר השני, זה שהוא מצליח מאוד, מה שנקרא, בכישורים הרומנטיים שלו, okay? אוקיי? כשהוא שיחק בטורינו, הוא יצא עם ויקטוריה, הבת של סיניה שם מיכאלוביץ', המאמן, ואחר כך בהמשך, שזה עכשיו, הוא בקשר עם קרולינה סטרמארה, שהיא האקסיט של דושן בלאכוביץ'. זאת אומרת, הוא יוצא עם כאלה סלביות כאלה, אוקיי? הדבר השלישי, שהוא חבר טוב מאוד של ממוד. אתה מכיר את ממוד, הזמר הזה ששר סולדי, סולדי? הוא ייצג את איטליה באירוויזיון שהיה בישראל. ולכן פלגרי היה פה בישראל, הוא בא ל-48 שעות לתמוך בממוד. שהיה פה עם הזה. והדבר האחרון, הוא חולה על סרטים מצוירים. קרטון, הוא אוהב מיקי מאוס, דונלדק, טום וג'רי וכאלה. ויש לו, לו אוסף של מלא בובות מה, מהדבר הזה. והכינוי שלו זה טופולינו. טופולינו, ככה קוראים למיקי מאוס באיטליה. יפה. זה הכול. זה מה שאנחנו צריכים לדעת עליו. תחשוב על זה עד, uh, סוף, ה... עד סוף הפרק. יאללה, בוא נלך למשחק uh, של, ה, של המחזור הזה. אין ספק, נפולי-אטלנטה. המשחק הזה הוא הרבה בזכות אטלנטה, כן, 3-0. נזכיר שנפולי, אתה יודע, גם היא באה מהמקום הראשון, גם היא באה עם רצף מצוין, מה, מה היה לה שם היא הפסד בתחילת העונה, וזהו, ואחר כך ניצחונות ועוד איזה תיקו אחד מול יובנטוס. נפולי, זו ההפתעה הגדולה שקיבלה שלישייה בבית. כן. Uh, תראה, קודם כל, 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 מי שראה את המשחק וגם הניתוח של קונטה בסוף המשחק, הוא מאוד החמיא לאטלנטה. הוא אמר שהם יותר טובים מהם אפילו. הוא זאת. אמר שהם קבוצה יותר טובה מאיתנו. זו קבוצה שזכתה בשנה שעברה בליגה האירופית, כן. ושהיא כבר רצה כמה שנים ביחד, ונפולי זו קבוצה שנבנתה מחדש, שזה דברים בעצם נכונים. הוא הילל את גספריני, איזה, איזה מאמן, והוא אמר שבסוף... אטלנטה ניצחה כי היא ידעה לנצל את המצבים שהיו לה בדקות הנכונות ושהמעברים שלהם מהגנה להתקפה היו יותר טובים משל נפולי אבל כאילו התוצאה אולי גם קצת לא משקפת את מה שבאמת אה, היה במשחק אבל בשורה התחתונה אטלנטה שוב מוכיחה שהיא היא, היא באמת אה, אחת הקבוצות הכי טובות שיש היום לכדורגל האיטלקילציה ולנפולי למרות שהיא רצה אה, קונטה צודק, זאת אומרת, יש לה עדיין דברים שהיא צריכה להשלים מהשנים, מהשנה האחרונה שהייתה שנה של נפילה כן. גדולה וצריך, ל, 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 אתה יודע, לשדרג את נפולי בחזרה למקומות שהיא הייתה בהם. כן, ולגבי הטלנטה עצמה כבר יש דיבורים לא, לא רק במועדון, כבר מסביב למועדון שהקבוצה רצה לאליפות, אתה גם בתחילת הפרק הצבעת עליה כאחת משלוש אתה יודעת, אתה מסתכל, יש לה שוער מצוין, קרנסקי, יש לה הגנה חזקה, איין וקולסינת, יש לה את הקישור הטוב של אדרסון, דקטלארה, דרון, יש לה את לוקמן, יש לה את רטגי, זה יכול להיות שזה אליפות. יש לפחות. לה קבוצה מצוינת, ושוב אני אומר, יש לה מאמן, באמת, מאמן נדיר, ובריאיון אה, שלו גספריני אמר, תראה, אני, אני... הוא אמר לתקשורת, אני מאוד מכבד אתכם, שאתם, ושמח שאתם חושבים שאנחנו מסוגלים... לזכות באליפות, אנחנו אפילו לא חושבים על זה, אנחנו לא יודעים אם אנחנו נמצאים שם, אנחנו מתמקדים ב, ב, גם, גם באירופה, גם בליגה, יש לנו את יתחיל גם הגביע, כך שאנחנו מחולקים ל, ל, לשלושת הדברים האלה. בשנה שעברה התמקדנו בשחייה בליגה האירופית, ועשינו את זה. אני זוכר שהוא גם אמר את זה. הוא אמר, אולי אחרי ינואר, אני אגיד לכם שאני מתמקד בשחייה באליפות, אבל כרגע אנחנו לא רואים את עצמנו במקום הזה. אני רק מזכיר שאוטלנטה, מעבר להצלחה בליגה, היא גם אחרי שלושה משחקי צ'מפיונס ליגה ללא הפסד. לא הפסידה באף אחד מהמשחקים שלה ב... בצ'מפיונס ליגה. יש לך ניצחון על שכתר ושתי תוצאות תיקו נגד סלטיק וארסנל. כן, וגם דרון דיבר ואמר, אנחנו לא מדברים על אליפות, זה לא דבר, אנחנו קבוצה צנועה עם שחקנים מאוד מאוד צנועים. אבל אתה יודע, אני לא מבין אותם למה, כי הם כבר כמה שנים בצמרת. זאת אומרת, זה אך טבעי שהם יעשו את הקפיצת המדרגה הזאת. כי הם מרגישים שזה לא הזמן. תראה, האטלנטה הזאת גם הפסידה 3-2 פתאום בבית ל... לקומו באותו, כן. באותו משחק, אז לא יודע, אולי הם לא מרגישים עדיין בטוחים, אבל אני חושב שאם הם ימשיכו אה, לשחק בצורה הזאת, בסופו של דבר זה, זה, זה מוביל לשם. יש להם, אה, כמו שאמרת והזכרת, ושחקנים, וסגל, ו... וספסל מצוין. קמקה יחזור עוד מעט, אולי זניאלו לא יתעורר פתאום. אה, יש שם מה, מה, מה לעבוד. כן, בהחלט. אה, רטגי, 11 אה, שערים ב-11 משחקים, כל עונה שעברה בגנוע. היו לו שבעה שערים, כן. כל העונה. כן, כן. בגנוע בעונה שהייתה כן. לא רעה. ואתה יודע, הוא הביא אותו רק בגלל שהסכמה כנפצע. כן. הוא בכלל לא היה אמור לבוא, וברגע האחרון הביאו אותו. אתה הזכרת רגע בנגיעה את המצב של אטלנטה בליגת אלופות, אז תגיד איזה משהו על זה שהיא פוגשת את שטוטגרד בחוץ עכשיו. זה... יש, יש סיכוי, זאת אומרת? למה לא? מה, היא ניצחה בשנת שעברה בגמר הליגה האירופית את לברקוזן שהיא קבוצה הרבה יותר טובה משטוטגרד. כן, אבל הוא לא בגרמניה. משטוטגארד. זאת אומרת... ניצחה אותם גם לא באיטליה, מה זה? זה היה במשחק... ניטרלי, במ במ כן. ניטרלי, אבל אין שום סיבה. מה, יובנטוס לא ניצחה את uh, רדבול לייפציג בגרמניה לפני שלושה שבועות? ברור שהטלנטה מסוגלת לנצח את שטוטגרד בחוץ. היא במקום ה-17 עכשיו בליגת אלופות, אתה זוכר? זו עכשיו טבלה אחת מלאה. במקום 17... אז אתה עולה לשלב הבא, אבל דרך פלייאוף, כי מקום ראשון, כן, אחד עד שמונה זה... כן, אבל הדרך שמאוד ארוכה, עוד יש שם כן. עוד הרבה מאוד משחקים, אני מאמין שאטלנטה תגיע כן. אה, גם לא דרך הפלייאוף לשלב הבא, ככה זה נראה לי. יפה, בוא נלך עכשיו לקבוצה שיש לה, לה בעיות, אני מדבר איתך על, על רומא. אני כבר אה, שמעתי שיש דיבורים על כך שיש מועמדים להחליף את איוואן ניוריץ', הוא לא פוטר, אבל אמרו... אלגרי, מנצ'יני, למפארד, פאולו סוזה, כל אלה מועמדים להחליף כן, אותו. כן, השמות האחרונים שאמרת, אלה השמות שהפרידקינס, האחים המע... שם כבר... הבעלים. ככה מגששים אצלהם. פאולו סוזה עדיין עובד, הוא, הוא בערב הסעודית שם, באחת הקבוצות. מנצ'יני פוטר, אז הוא בעצם... היה מאמן של נבחרת ערב הסעודית. כן, והוא פוטר, אז הוא פנוי, וגם למפארד לדעתי פנוי. אני לא יודע אם זה תלוי ב, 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 במשחקים הקרובים של רומא, ככה זה נראה לי, לפחות במשחק אחד או שניים הקרובים, אבל אני חושב שהמצב של יוריץ' ש... ברגע שכל משחק אתה אומר הוא כן יישאר או לא יישאר, כן, בסוף לא אתה טוב, יודע כן. שהוא לא יישאר. בוא נגיד שרומא מקום 12, ו... ורק הוא השאיר רק שלושה ניצחונות. כן, אבל זה לא רק שלושה ניצחונות, משהו באווירה. תראה, אני באופן אישי חושב שהיה לו חוסר מזל גדול במחזור האחרון, בהפסד, אנחנו שידרנו את המשחק. זה היה קודם כל היה משחק מדהים. בוורונה. וורונה נגד רומא בוורונה, והיה משחק כדורגל מעולה. מסכים. ורומא נראתה טוב. ורומא נראתה לאורך כמעט כל המשחק יותר טוב. היא סופגת שערים קל מדי. אני גם... אני חושב שאתה מסתכל על רומא, ואנחנו דיברנו על זה בשידור, יוריץ' מנסה לשנות משהו, והוא מנסה לשנות משהו שאני רואה אותו בצורה נכונה. זאת אומרת, פרדס וקריסטנטה, שני כן. שחקנים שהיו בנקרים בהרכב והחזיקו את הקישור של רומא, הוא דחק אותם לספסל על חשבון לפה וקונה. שני הצטרפתים הרבה יותר דינמיים, יותר צעירים, מניעים את הקבוצה הרבה יותר טוב. וגם הקהל של רומא, אתה יודע, אני קראתי הרבה מאוד תגובות של האוהדים של רומא ביומיים האחרונים מאז ההפסד. חלק מאשימים את יוריץ' ואומרים שהוא לא מתאים uh, לאמן קבוצה כמו רומא, אבל יש כאלה שאומרים גם אם תביאו ארבעה מאמנים הכי טובים בעולם עם השחקנים האלה לא נגיע לשום מקום. מתחילות להיות גם הטענות כלפי השחקנים, לא להאשים רק את, ה... כן. את המאמן. הם אומרים, זה כבר המאמן. מור... מוריניו הלך הביתה בגלל השחקנים האלה, דרוסי הולך הביתה בגלל השחקנים האלה, עכשיו רוצים שיוריץ' ילך הביתה, וזה גם בגלל השחקנים האלה. זאת אומרת, כל הזמן מאשימים את המאמנים, אבל אולי צריך להסתכל בעצם על השחקנים שיש לנו, שהם לא מספיק טובים. אני חושב שלרומא יש בעיה בהתקפה. יש לה את דובויק, שהוא כן חלוץ מצוין כן. בעיניי, אבל הוא החלוץ היחיד הנורמלי שיש לה. היא גם שחררה את עמי אברהם, אז ו... כאילו אין, אין מי... הם שחררו את עמי אברהם, ואני גם חושב שאם אתה מסתכל סתם על לאציו ופיורנטינה שנגיע אליהם, הן משחקות כדורגל מאוד התקפי, עם הרכב מאוד התקפי, ורומא כאילו משחקת לא בהרכב מספיק התקפי. אז פה אני את השאלה, למה הוא לא משתמש יותר בפאולו דיבאלה? ראינו גם במשחק האחרון, הוא יושב על הספסל. Dag. יש לך פאולו דיבאלה בסגל, למה לא לפנוח לא אותו? יש לו דיבאלה, יש לו את סול, יש לו את בלדנסי, יש, יש לו את לא פלגריני, είναι... אבל אתה יודע, אי אפשר שכולם ישחקו ביחד. לא, אבל <Champions> דיבאלה עצמו, אתה זוכר שהוא נשאר בגלל... הייתה לו הצעה ענקית לעבור לאיפה זה, סעודיה, קטאר, לא יודע איפה, והוא ויתר על מיליונים. מיליוני דולרים. בסדר, ו... זה שהוא ויתר על הכסף לא אומר שהוא עכשיו חייב להיות שחקן הרכב. הסיבה שהוא צריך להיות בהרכב זה כי הוא פשוט... כי הוא השחקן... דיבאלה, הוא מצוין. מה? כן, בדיוק. הוא... לא יודע, אני לא יודע מה הסיבה שהוא... יכול להיות שהוא רוצה להוריד עומס. אתה יודע, פעם זה, פעם זה, פעם זה. משחקים גם בליגה, גם באירופה. היה מחזור אמצע השבוע. דיבאלה, אנחנו מכירים אותו שהוא אחרי... פציע. שני משחקים יותר מדי כן. דקות על המגרש, הוא גם נפצע. אני לא חושב שיש לו משהו, זאת אומרת, שהוא עושה את זה לדיבלה בגלל שהוא לא מחזיק ממנו. לא, סתם מעניין. למה? יש לך בסגל דיבלה, למה אתה לא משתמש בו? טוב, מה לגבי הליגה האירופית? שם יש להם ניצחון על דינה מוקייב, תיקו מול אתלטיק בלבאו והפסד לאולסבורג, הם מקום 19 בליגה האירופית, שזה... טוב, זה תחילת הדרך, אבל מקום 19 עשר זה לא טוב, נגיד. גם התוצאות לא היו נגד הגדולות של ה... של המפעל הזה. של המפעל הזה. זה מה שצריך להטריד את רומא. טוב, אז מעניין לראות אם יוריד שיישאר בדפקים. בכל מקרה, רומא בדרך לפספס את העונה הזאת. כבר בשלב הזה. היא צריכה עכשיו משהו חריג בשביל פתאום לחזור. שאני אומר לחזור זה למאבק על צ'מפיונס ליג. מה שהם תכננו מתחילת העונה, הם חשבו... היא צריכה איזה חמישה נצחונות רצופים כזה. כן, עכשיו, במקרה הטוב, הם יחזירו את עצמם למאבקים על האירופה ליג ועל הקונפרנס ליג, לא לשום מקום אחר. במקרה כן, מה גם שרואה מלמעלה את לציו, זה גם לא, לא עושה לה טוב בב... בבריאות. אה, עוד, עוד, עוד קבוצה עם בעיות מתחילת העונה, אנחנו מדברים על זה. מילאן. מילאן אומנם ניצחה במונזה 1-0, במה שנקרא... משחק נוראי. הדרבי של ברלוסקוני, אתה יודע, היה, שהוא היה הבעלים של מילאן והבעלים של מונזה, אבל הוא כבר לא, לא איתנו. מקום שביעי, רחוקה שמונה נקודות מהפסגה, מילאן, תראה, אני מצאתי משהו עליהם. לגבי החלוצים. החלוצים שם לא מבקיעים, תסתכל, מורטה שני גולים, יוביץ... שני שערים בשמונה משחקים, יש למורטה מתחילת העונה. שחקן רכש, חלוץ רכש. הגול האחרון שלו, ב-27.9 27 בניצחון 3-0 ללצ'ה. אני אמשיך איתך, יוביץ' גול אחד, אוקפור גול אחד, רפאל לאה גול אחד, תמי אברהם שהביאו אותו מרומא, גול אחד, שקוויזה גול אחד. אתה יודע, והסתכלתי על קבוצות אחרות בצמרת, למשל... באינטר, טוראם עם שבעה גולים, ביובנטוס ולאכוביץ' שישה גולים, באטלנטה רטגי, 11 גולים, בנפולי לוקקו, חמישה גולים ובישולים גם, בלאציו קסטז'אנוס, חמישה גולים, בפיורנטינה מויזקן, חמישה גולים. זאת אומרת, מילאני היחידה שאין לה חלוץ. אין לה חלוץ, והיא לא משחקת כדורגל טוב, וממשיכות להיות הבעיות עם לאה, או שעוד פעם, אי אפשר לדעת מה הולך להיות איתו בינואר. אבל פונסקה אומר שזה לא משהו אישי, הוא אמר אני לא נותן ללאהו כי הוא אמר שלושה דברים עליו, הוא אמר לא עומד בלחץ, לא תורם למשחק ההגנה ולא סוגר, קרא לזה חללים פתוחים בלי הכדור. כן, זה כאילו שזה חלק מה, מהעבודה ההגנתית שהוא, שהוא אה, מצפה ממנו טקטית לסגור אזורים מסוימים כשמאבדים את הכדור. אבל לא משנה, בשורה התחתונה הם מאבדים את לאהו ולא מצליחים להגיע אליו, ואנחנו יודעים איזה שחק, אתה יודע, מורטה גם התראיין לפני יומיים, והוא אמר, שמעתי שרוצים, שמתחילים לדבר בינואר על, על, על למכור את, את לאהו. כן. איך, איך בכלל זה יכול לעבור למישהו במילן, שהשחקן הכי טוב שלנו רוצים למכור אותו במצב שאנחנו נמצאים. כן. אז זה רק מראה ששוב, לא מתחבר. פונסקה לא הצליח להרים את מילן למקום שהיה צריך להרים אותה. חוסר יציבות, הגנה לא מספיק טובה. ולא נראית כמי שמסוגלת לזכות בסקודטו, אז היא תגמור בצ'מפיונס ליג, כי בכל זאת זה מילאן והיא קבוצה טובה, ו ו אבל זה, זה הולך גם להיות אה, עוד עונה, מבחינת אוהדי מילאן, לראות <חזבת> את אינטר ממשיכה להיאבק על האליפויות ואת מילאן לא, זה עוד עונה רעה. מי שמחזיק את מילאן בינתיים זה פוליסיק עם חמישה גולים ובמשחק הזה נגד מונזה, בכלל כבש ריינדרס אז החלוצים... פוליסיק וריינדרס הם שני השחקנים היחידים של מילאן, שמתחילת העונה אי אפשר לבוא אליהם בטענות שניהם מצוינים עושים את העבודה בצורה מצוינת עכשיו מילה אחת שלך לגבי המפגש המעניין הזה בין מילאן לריאל מדריד זה אנצ'לוטי שבא לשחק נגד מילאן. אתה יודע אנצ'לוטי לקח עם מילאן לשתי זכירות בליגת אלופות, זכה היית באליפות איטליה, בגביע. הוא גם היה אחד מהכוכבים הכי גדולים של, של מילאן בעבר זה שלו. זהו, אז אני אומר, הוא בא, הוא פוגש עכשיו איזה... נפגש זה... ש... סופר נוסטלגי ומעניין. כן. אבל אם אני מנתח את ההבדלי רמות, איפה, איפה ב... ריאל מדריד ב... ואיפה מילאן, <laughs> זאת אומרת, אם מילאן לא... תבוא... תראה, העניין הוא שבמשחקים כאלה, שחקנים שיש למילאן... הם יודעים, מטענים? בדיוק, הם יודעים כן. מה המשמעות לבוא ולהיראות נגד ריאל מדריד כמו שהם נראו נגד מונזה. עכשיו, זה לא קורה, כי נגד כן. מונזה אתה תשוקר, יכול להיראות כן. כמו נגד מונזה, כן, אבל נגד כן. ריאל, אם אתה תיראה כמו מונזה, אתה תקבל 8-0. ולכן אני מעריך שבמשחק כזה הם יוציאו הרבה יותר ממה שהם מוציאים בליגה, אבל עדיין, עם ריאל מדריד ביום טוב... יהיה למילן מאוד מאוד קשה להסתדר. עד עכשיו מילן לא מסתדרת בליגת אלופות, מקום 25, שזה אומר שהיא מחוץ לשלב הבא, אתה גם לא נושר לליגה האירופית. מקום 25, אתה סיימת את העונה, יש לה ניצחון על קלאב רוז', הפסידה לליברפול ולבאר לברקוזן, ועכשיו יש את המפגש מול ריאל מדריד. אגב, אנצ'לוטי אמר שהמשחק הזה לא צריך להתקיים, כי היה את האסון בוולנסיה, היה שם הצפה והרוגים וקורבנות. הוא אמר שכדורגל מבחינתו זאת מסיבה. ועכשיו אין זמן למסיבות, אז בחייתו צריך אה, לא לקיים את המשחק, אבל אה, המשחק הזה יתקיים, וטוב, נחזיק את זה באות אה, למילן בתור נציגת הכדורגל האיטלקי. אה, יובנטוס מה? יובנטוס אה, ניצחה באודינזה? יובנטוס ניצחה באודינזה. מקום שישי, ארבע נקודות מנפולי? אני, אני חושב שאנחנו לא יכולים, אנחנו לא, לא היה לנו את הפרק, כי המחזור הזה היה באמצע השבוע, אבל היה בשבוע שעבר משחק בין אינטר ליובה. מה היה שם? היה שם 4-4, <laughs> ובאיטליה הגדירו את המשחק הזה כגדול ביותר שהיה אי פעם בסריה A. וואו. זו ההגדרה שהייתה, זה ו... לא רק בדרבי דה לאיטליה. זהו, בכלל בסריה אה בסריה אה אומרים וואו. שלא היה משחק כזה okay. אה, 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 מעולם. במשחק הזה רק ככה אה, אה, נשברו שם אה, שני שיאים של, אה, של יובה. אחד, זה שטיאגו מוטה עלה בהרכב הכי צעיר אי פעם. של יובה במשחק מול אינטר. יפה. מ-1994-5 לא היה הרכב כזה צעיר, זה היה ממוצע גיל של 25, של 25, שזה ההרכב הכי צעיר. ואילדיז, שכבש במשחק הזה צמד, הפך להיות השחקן הכי צעיר שכבש אי פעם צמד במפגש בין יובל לאינטר, בדרבידל האיטליה, הוא היה בן 19 ואני לא זוכר כמה ימים, אבל... אז כאילו, זה שני דברים שקרו במשחק הזה, שהיה משחק ענק ואי אפשר היה באמת אה, אה, לעבור על ה... למחזור הזה כן, בלי להזכיר כן. את המשחק הגדול הזה. ותשמע, אתה מדבר על יובה, אני אגיד לך מה הבעיה של יובה. אם אתה היום אוהד של יובה, אתה בא למשחק, אתה לא יודע איזה יובה תקבל. תקבל את יובה שהולכת לעשות 0-0 אה, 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 בבית עם אמפולי, אה, או אני לא זוכר אם כן. זה היה בבית, כן. או את יובה שהולכת לנצח שלוש-שתיים בלייפציג, את רדבול לייפציג בעשרה שחקנים. כן. חוסר יציבות, אה, הרכבים שכל הזמן משתנים. כאילו האוהדים של, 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 של יובה עדיין לא מצליחים לאכול את מוטה ואת שיטות המשחק שלו, כן. ואת שיטות העבודה שלו, ואת ההחלטות שלו, ואת ההרכב שלו. כל מיני דברים שהם נורא מסתוריים כאלה. הם מקבלים בולוניה. כן, אבל כבר דיברנו על זה שאתה לא יכול לעשות ביובה את מה שעשית בבולוניה. נכון, לבולוניה, שהשאיפות של יובה זה להיות אלופה, השאיפות אז של בולוניה הייתה בסופו של דבר לגמור כהפתעת העונה, והיא עשתה את זה בגדול. ועוד פעם, זה לא... אין פה כישלון של מוטה. מוטה גם מדבר על זה שבניגוד ש... לאינטר... ובניגוד לאטלנטה, ובניגוד לקבוצות אחרות גדולות, יובה ממש בתחילת הדרך שלה. כאילו, היא נבנתה מחדש, והיא, והיא קבוצה חדשה שזה נכון, אבל עדיין... אגב, נבנתה, יש ביקורת על, על הרכש שהוא הביא. דגלס זה בראש הביקורות, אבל uh, עדיין, הוא, אולי היחיד שבאמת הוא הביא וזה חפרן טורם, שפורח. טורם מצוין. מצוין. הוא רע מצוין. אומנם הוא משחק לא כבש, אבל היה לו משחק מעולה נגד אה... היה... הודין הזה. הוא היה... הוא היה מצוין, ובכלל, אני חושב שמתחילת העונה הוא וקבל. אה, עוד לא קיבלנו מספיק מקופ מיינרס, כי הוא היה פצוע, וגונזלס עכשיו פצוע. קונססאו מפעם לפעם עושה ככה כן, דברים שם. יפים, אבל... אה... אבל כמו רומא, גם להם יש רק חלוץ אחד, דושן ולחוביץ' ואין נכון? אין, אין לו מכין. גם פה מדברים על, על, על חלוץ... אה... שיגיע... כן, מיליק נזכיר גיאללה, עדיין פצוע? מדברים אה, אה, על בלם, אני אתן לך נתון אחד בעניין של אה, יובה. כן. ברמר. אה, וזה הסיפור הגדול זמן. שביובה מתעסקים בו כל הזמן. ברמר, שישה מחזורים ראשונים ברמר שיחק. זה כמה רשק שערים? רשת נקייה. אפס שערים בשישה משחקים. כן. מהיום שברמר נפצע, כן. היה את הפנדל שהם קיבלו? עוד חמישה משחקים. עוד חמישה משחקים, כן. שבעה שערים. כן, רק סווגה, נגד אינטר קיבלה ארבעה. יובי ספגה שבעה שערים ללא ברמר, והם מדברים עכשיו, דרך אגב, בעניין של החלוץ, מזכירים את לורנצו לוקה. לורנצו לוקה 아, של, של לודינזה, כן. יכול להיות כן. שהוא כן. ותרצה להביא אותו כגיבוי. שזה כ אותו כ סגנון, הוא גם גבוה, גבוה, גבוה לא, כזה, אבל תשע. לא, אבל גיבוי, לתת כן. לו את הימים שצריך גם לתת לבלחוביץ' לנוח, כן. או אם רוצים לשחק עם שניהם ביחד. ו... ואתה אומר ו... שהיא לא רצה לאליפות, יובי. קודם כל, מוטה בעצמו אומר, אנחנו לא רואים את עצמנו כמועמדים לאליפות. הוא לא צריך לא, להגיד, לא, לא, אמר... יובנטוס, לא, עצם זה לא שיובנטוס, שיובנטוס היא רצה לאליפות. אני לא חושב שקבוצה שנבנתה העונה הזאת מחדש, אה, יכולה להגיד על עצמה שהיא כבר רצה לאליפות. אין דבר עצמה. כזה, אבל זה יובנטוס, היא לא יכולה לא להגיד שהיא רצה לאליפות, זה כך פה בארץ, מכבי תל אביב יוכל לקום בבוקר, אני לא רצה לאליפות, אין דבר כזה. אה, תשמע, אני אתן לך דוגמה אחרת, דווקא שקרובה יותר אליך. כשברק בכר את הפועל באר שבע, עם הסגל שהיה לו, הפועל באר שבע לא יכלה להגיד, אנחנו לא הולכים להתמודד על אליפות. רן קוז'וק השנה לא יכול להגיד, <laughs> אני חייב לקחת אליפות. נכון. אם הוא יצליח להתמודד, אז זה יפה. אז אני אומר, יובה זה יובה. זה, היא אבל... יותר מהפועל באר שבע במשקל שלה. נכון, אבל עדיין, המתחרות של יובה כרגע, שזה אינטר, וזה נאפולי, וזה אטלנטה, יובה מרגישה שהיא עוד לא שם, ואני חושב שמבחינה הזאת מוטה, בגלל האופי של ה... בגלל הסגנון שלו, שהוא שונה לגמרי מקונטה. כן. אם קונטה היה בא ליובה, היום היו מדברים על אליפות ביובה. טוב, אם קונטה היה בא לכ לכל אחת מהגדולות, אז היו מדברים גם למילה. ו... הוא... בעיקר ליובה, בעיקר ל... נכון. ומוטה לא שם, זה ההבדל. שמוטה הוא, המ הוא הסימן שלה, לא יובה. כן. מוטו הוא הסימן שאלה. כן, נכון, הוא צריך לא זה לוקח. זה יובל בעצמם, בסימן שאלה. כן, משהו לגבי ליגת אלופות, מקום 14, 6 נקודות, היא ניצחה את לייפציג ופייס ואיינדובן, הפסידה לשטוטגרד, ועכשיו יש לה משחק נגד ליל. שכן, זה תראה, לא, יובה לא פשוט. תראה, אם יובל לא תעלה לשלב הבא... אפילו דרך הפלייאופ ו... זה... זה יהיה כישלון, ברור, ברור לגמרי. שזה כישלון, אבל אני חושב שהיא כן תצליח לעשות את זה. כן. עכשיו, נראה לי, לקבוצות שחיכית לדבר עליהן. אני מדבר איתך על לאציו ועל פיורנטינה. נתחיל רגע עם, עם לאציו. מפה לשם, מקום חמישי, 22 נקודות, שלוש נקודות בפסגה. אני מזכיר לך שהוא מינה, קלאודיו לוטיטו, את מרקו ברוני, אז האוהדים של לאציו אמרו, טוב, ויתרנו על העונה הזאת. היה לנו סארי וזה, פתאום הביא לנו איזה מרקו ברוני. אתה יודע, מרקו ברוני אימן את ורונה, את לצ'ה, את רג'ינה, קרמונזה. אז ברגע שהביאו אותו, אמרו, טוב. הולכים לעונה של מקום עשירי, ותראה מה הוא עושה. כן, הפתעה... אבטא... אגב, הוא נבחר למאמן חודש אוקטובר. הפתעה אבטא... מאוד מאוד מאוד. תשמע, קודם כל, אני לוקח את לציו ואת פיורנטינה, uh, והן בעיניי מאוד מאוד מקבילות בדברים שקורים שם ושקרו שם בפגרה. אוקיי. זה שתי קבוצות שהחליפו מאמנים. נכון. בפיורנטינה זה קרה אחרי מאמן שהיה שם שלוש שנים וסך הכל הצליח. איטליאנו. איטליאנו, שעשה כן. דברים מאוד יפים עם הגיעו פיורנטינה. הגיעו לגמר של קונפרנס וכאלה. בלאציו לא היה מאמן קבוע, כי שרי התחלף, ב... אז היה את טודו. כן, ובעצם לא היה מרטושיו כן, אחד. כאילו כן, כאילו זה לא היה אותו מצב, אבל עדיין שתי הקבוצות האלה החליפו מאמנים. ושתי הקבוצות האלה גם עשו שינוי מאוד מאוד גדול בסגל. סתם בלציו הלכו שני שחקנים מהמובילים בעשור האחרון. עם מובילה? עם מובילה ולואיס אלברטו, כן. שהיו שניים, והברזילאי... היה... לואיס פליפ... ופיליפ כן. אנדרסון. אנדרסון. שהלך לפלמרס, כן. כן, אתה יודע, זה לאבד שלושה שחקנים שהיו הדומיננטים ביותר שלך, ששנה שיר. לפני זה גם עזב אותם מלינקוביץ סביץ'. נכון. אז נבנתה פה פתאום קבוצה חדשה. בפיורנטינה אותו דבר, אם אתה מסתכל על פיורנטינה היא, היא לא מעט שחקנים מאוד מאוד משמעותיים בשנים האחרונות אה, הלכו משם אז, זה, זה התחיל עם אמרבת, השנה זה היה בונה ונטורה, אה, הבלם אה, גם הסרבי שעזב והלך... מילנקוביץ' איך הוא לא... מילנקוביץ' כן. שהלך אה, לאנגליה, אמרתי כן. בונה ונטורה ומנדרה, כן. כל מיני שחקנים כן. ש ש שהלכו משם והקבוצה נבנתה מחדש, ועכשיו כשאתה מסתכל עליהם, כדורגל מאוד מאוד התקפי. מאוד מאוד התקפי. זה שתי הקבוצות היחידות באיטליה שיש להן מין שיטת משחק שאנחנו לא רגילים בכדורגל האיטלקי, אנחנו רגילים לאו שלושה בלמים או ארבע שלוש שלוש בדרך כלל. אז מה הן משחקות? הן משחקות עם חלוץ, כן, ועם חלוץ מתחתיו. אי. קח את פיורנטינה, אוקיי. כן משחק חלוץ. החלוץ, okay, ומתחתיו משחק בלטרן, שהוא גם חלוץ, אבל הוא כאילו משחק מתחת. ושלא וש... okay. נדבר על זה שבצד ימין ובצד שמאל זה עוד שני שחקנים התקפים. אז, אז פתאום יש להם רבייה של, של שחקנים התקפיים מאוד בחלק הקדמי. ואותו דבר לציו, אתה לוקח את לציו, היא משחקת עם קסטז'אנוס, שהוא חלוץ. כן. ועם דיה, אתה זוכר את ברור, דיה של סלרניטנה, ברור, סלר כן. שגם הוא בעצם חלוץ, אבל הוא משחק מתחת לקסטז'אנוס עם עוד שני שחקנים מאוד התקפיים בצדדים, ושתי הקבוצות האלה במין 4-4-1-1 עם מאמנים חדשים, עם שינויים, עם שינויים בסגל. והם באמת שתי קבוצות, הם הפתעת העונה, שתי הקבוצות בינתיים, האלה הפתעה בגדול. אתה מדבר על גדול. השוואה לעונה שעברה, אמרת חילופי מעניינים, אז הסתכלתי, בעונה שעברה מחזור 11, נגיד לציו הייתה מקום עשירי, 12 נקודות פחות מהפסגה, היום היא מקום חמישי, 3 נקודות מהפסגה. ופיורנטינה, בעונה שעברה, מקום שמיני הייתה בעונה שעברה. 11 נקודות מהפסגה, היום היא במקום רביעי, 3 נקודות מהפסגה. מה, פיורנטינה חמישה משחקים אחרונים, 15 נקודות, 15-1, הפרש שערים. לפני אה, שבוע, במחזור שאנחנו דילגנו עליו, היא פירקה את רומא 5, 5, 5 1 5. כן. שמע, היא... יש לה 7 היא... נצחונות רצופים בכל המסגרות. זה... זה, זה, זה מטורף. <אף> מה מתורף. שפיורנטינה עושה, וכל זה עוד התחיל קצת בגמגום, וכל זה קורה בלי גודמונסון. כן. אתה ש... יודע, כן. תחשוב שגודמונסון היה זה שעשה את, את פיורנטינה למסלול. נכון, כשהוא נכון, חזר מהפציעה, מה הוא חזר מהפציעה, הוא החזיר אותה למסלול, ופתאום נפצע והשאיר אותה על המסלול בלעדיו. כן. אז תחשוב שעוד חודשיים הוא יחזור, או עוד חודש וחצי, או לא יודע מתי הוא יחזור, זה כאילו הביאו פתאום גם את גודמונסון רכש בה, באמצע שהקבוצה רצה בטירוף. הפתעה גדולה מאוד, לא רואה את פיורנטינה, יכולה לזכות בסקודטו, אבל להגיע לליגת אלופות יכול להיות הישג מדהים לפיורנטינה, והיא בדרך לשם, היא באמת קבוצה טובה. כן, לגמרי. גם בקונפרנסים היא מקום שני עם שני ניצחונות, ויש לה את... משחק נגד סאנג'ילואז' לדעתי, לא? טוב, לא, לא, לא בטוח. כן, קבוצה שהגיעה לגמר הקונפרנס, כן. צריך גם לזכור פיורנטינה. נכון. בוא... לא, היא פוגשת את הפועל ניקוסיה, זהו. בוא, בוא, בוא נגיד מילה אחת על גנוע רק בגלל העובדה שהיא הביאה לנו את בלוטלי. ואת קאסה. קאסה כבר התרגלנו, בסדר. אגב, קאסה היה בסגל ולא לא שיחק במשחק האחרון כאן, אבל, אבל בלוטלי נכנס... לחמש דקות. הוא נכנס בדקה 86. ומה הוא עושה? והוא קיבל צהוב בדקה 92. נכון. בלוטלי, מה אתה רוצה? ראית את הסיפור הזה של מורינו שמסתובב ברשתות עכשיו? שהוא... הישן עם אינטר? עם הלוטלי, שהוא סיפר עליו? שהוא דיבר איתו כל המחצית לא לקבל, כן, סיפור ישן, ברור. כן, ואז הוא נכנס, קיבל כרטיס אדום. טוב, יפה, נראה לי שעברנו על כל הקבוצות. יש לך עוד משהו שאתה צריך להגיד? לא, אני חושב שעברנו על הכל. דילגנו קצת על, על, על אינטר, אז, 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 אז כאילו אינטר כבר מובנת מאליה, אז אנחנו ככה לא כל כך מתייחסים אליה. בסופו של דבר אני חושב שאתה מסתכל על כל הקבוצות שרצות, יש לי הרגשה שכשאינטר תחליט ותלחץ על הכפתור, יהיה קשה מאוד אה, למנוע ממנה אליפות נוספת. כן. שני שחקנים ש... שאני רוצה לציין ב... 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 בעונה, כאילו הכאילו בינונית שלי, היא כאילו כן. כרגע קצת רדומה, כן, ותראה כן. איפה היא נמצאת, כן. אבל היא רדומה. נכון. די מרקו, ש... מה עוד אפשר להגיד עליו? תגיד, זה, זה פלא. עכשיו אני לא אגיד עליו, אני אגיד לך מה פביו קפלו אמר או. עליו. פביו קפלו, שזה אחד מהמאמנים הגדולים בהיסטוריה, ובטח בכדורגל האיטלקי, אמר על דה מרקו שברגע שהוא עובר את קו מחצית המגרס, זאת אומרת שהוא עובר לחצי של היריב, ש... כן. הוא המגן השמאלי הטוב בעולם, ואין היום מישהו שמתקרב אליו, כן. והוא המגן היחיד שסוף סוף מזכיר לו את רוברטו קרלוס. הוא אמר שמאז ווא. רוברטו קרלוס הוא לא זוכר מגן שמאלי ברמה של דה מרקו. תשמע, אנחנו מדברים על שחקן שלפני שלוש שנים, אם הייתי אומר לך את השם שלו, היית שואל אותי, איפה הוא משחק. דימה, דימה? כן. לא דימארקו, היית אומר לי דימה, מי זה? <laughs> לא היית יודע בכלל מי זה. נכון. וזה באמת, זה, זה פשוט מדהים, רק אה, מבחינת אה, אה, סתם סטטיסטיקה קטנה, עד היום, מתחילת העונה, יצר הכי הרבה מצבים בליגה האיטלקית, דה מרקו. 27 מצבים הוא ייצר וואו. לקבוצה שלו. חלק נגמרו בגולים, חלק לא, כן. אבל רק הוא, הוא עצמו הוא בישל? ייצר 27 מצבים. במקום השני זה לוקמן, עם 23 מצבים שהוא ייצר לקבוצה שלו, מתוך שמונה משחקים. ובמקום השלישי, מן. הרומנית של they're yeah. פרמה, כן. וזה נתון, ה-23 בישולים של uh, מאן, זה בלי המשחק של אתמול, אני לא יודע מה, מה הוא עשה אתמול. הם הפסידו. ופרטזי, אה, אה, פרטזי, שבתקופה האחרונה הפך להיות מאוד מאוד משמעותי, אה, עשו איזושהי בדיקה, פרטזי ממקם את עצמו היום במקום, לקחו את כל הקשרים הפעילים, זאת אומרת, השחקנים כן. שמשחקים ב, ב, בסריה A, ובדקו כמה גולים יש להם כקשרים, ובלי פנדלים. אז במקום הראשון זה קופמיינר, שיש לו 26 שערים עד היום, אבל ארבעה פנדלים. פאשליט, שיש לו 25 שערים, שני פנדלים. צ'לנולו 24 שערים, אבל 15 פנדלים 아, מתוך okay. ה-24. פלגריני של רומא, במקום הרביעי, 21, אבל חמישה בפנדלים, ואז במקום החמישי, פרטזי. יש לו היום 20 שערים, זה כולל את ה... כן. הימים שלו בססווד. יש לו הרבה לא פחות רק... הופעות מכל אלה שדיברת עליהם. יש לו האלה. פחות הופעות, וכל ה-20 שערים שלו הם ללא פנדל. וואו, זאת אומרת, הוא לא, לא, לא בעד פנדל ללכותי, אפילו כן. אחד. לא אז uh, זה נתון, וגם לפני שבוע uh, פרטזי היה איש שכבש הכי הרבה, uh, בש... היה לו הכי הרבה שערים ובישולים בכל חמשת הליגות באירופה, במשחקים מתחילת העונה, כולל נבחרת. זאת אומרת, אף שחקן נבחרת והקבוצה שלו, לא הגיע למספרים של פרטזי מתחילת העונה. יפה. אז רק נזכיר גם את לאוטרו מרטינס, שאתה יודע שהגול הזה שהוא כבש בסנסירו עכשיו, זה היה הגול הראשון שלו בסנסירו מזה שמונה חודשים. מאז פברואר הוא לא כבש בסנסירו, והוא לאט לאט מתעורר לאוטרו מרטינס, ואינטר צריכה כמובן את השערים שלו. טוב, תשמע, לפני שנפתור את החידה, יש לי כמה חדשות שאספתי בשבילך. ולדעתי חדשה אחת אתה אפילו ממש ממש תאהב. אחד, קודם כל, במשחק בין נפולי לאטלנטה, שהיה עכשיו בדיאגו ארמנדו מרדונה, היה איסור על כל מי שגר בחבל לומברדיה, ששם זה אטלנטה, ברגמו, להגיע לנפולי מבחינה בטיחותית. זאת אומרת, הם, הם גילו במודיעינית שעומד להיות איזשהו מאבק בין האוהדים, ולכן אסור היה למישהו שיש לו בתעודת הזהות שהוא גר בלומברדיה לבוא למשחק. מה שכן, לאוהדים אחרים מותר היה לבוא, ומתברר שביציע... בדייגו ארמנדו מרדונה היה אוהד אחד של אטלנטה וקוראים לו סטיבן והוא הגיע מסקוטלנד והוא היחיד במשחק הזה שהיה אוהד אטלנטה נגד אתה נאפולי. אתה מבין? בזמן שבנאפולי יש שני סקוטים, האוהד היחיד שבא ל... לראות <laughs> את אטלנטה הוא סקוטי. זה בכלל מעניין, הסקוטים משתלטים בחדשה. על ה... כן. <laughs> <laughs> משתלטים לנו על זה. עוד משהו מעניין, חברת רדבול, נכון? שמחזיקה בזלצבורג, לייפציג, ניו יורק וברגנטינו בברזיל. רוצה עכשיו קבוצה איטלקית, קלופ, שעכשיו הוא אחראי על ה-Development, על הפיתוח. ראית, הוא רוצה... הם רוצים את טורינו. כן, אבל אורבן או קיירו, הבעלים של טורינו אמר שזה לא לבחירה, אז לאן הם הלכו עכשיו? לגנואה. הם עכשיו רוצים את גנואה, כי אומרים שגנואה גם ככה מחפשת משקיע. אפשר להציע להם את נוף הגליל? כאילו, מחפשים רופאי? כן, באיטליה אבל. אתה יודע מה זה רדבול נוף הגליל? זה ייתן לכם כנפיים. מה זה כנפיים? זה כנפיים של נשר. עוד חדשה אחת, פביו קנברו קיבל הצעה להיות המאמן של דפורטיבו לקורוניה שהיא במקום ה-20 בליגה השנייה בספרד רוצים להבטיח את הירידה כן, נכון, זהו לא ש... לא ש... לא, היה, שנה לא... שבע הוא הציל את עודיניס יודע... אבל... אבל שזה חוץ לא היה תלוי מזה... בו חוץ מזה יש לו את בן אבנטו שהוא אימן, וזהו, זאת אומרת, וקצר, כמה קבוצות באסיה, זאת אומרת, זה לא, לא אין לו ניסיון עדיין. 아, זה לא עניין לא של ניסיון. אתה יודע, כבר למדנו שלא כל מי שהיה שחקן גדול, גם אחר כך הופך להיות מאמן גדול, ולהפך. זאת אומרת, יש הרבה כאלה שלא הצליחו להיות שחקנים טובים, אבל כן יהיו מאמנים גדולים. אין, אין בזה חוקים. בינתיים עכשיו... השמות הגדולים האלה, גם פירלו, לא מצליח לתרומם. נכון, לא, מצליח לא מבטיח. לתרומים. אני חיכיתי הרבה זמן, כל הפרק חיכיתי לספר לך את החדשה הזאת. רומולו לוקקו. איזה חיה הוא היית... מה הוא בשבילך? איזה חיה, נגיד, היית... הוא עצמו? כן, נגיד, מה היית אומר שהוא... וואו. מה, נגיד? ג'ירפה? לא. לא. מה היית נותן לו? הוא בן קרנף. אוקיי. אני לא רוצה, כאילו, זה לא בלהעליב. לא להעליב, לא, באיכויות, בעוצמה. אוקיי. לא יודע, הוא, תשמע, הוא מפלצת. אז תקשיב, מתברר שליד האצטדיון של נפולי יש גן חיות, ושם נולד יגואר. חדש, גור חדש. והם החליטו שמה, אני אראה לך, לקרוא לו רומולו. לכבוד אה אה לוקאפו. כן, אה, והייתה שם דוקטור אה, פיורלה סגסה, זאת היא האישה הזאת, אה, שהיא עוצרת גן אחיות בנפולי. היא אומרת, הגן אחיות קרוב לאצטדיון, אנחנו חווים כאן כל משחק ומשחק, וכולנו אוהדים גדולים של נפולי, ואנחנו החלטנו שהגור הזה שנולד, קוראים לו רומולו. זאת אומרת, אם אתה עכשיו בא לבקר בספארי שם, אתה מקבל את הרוגמאות לא. קודם כל זה יפה. אני, אם אני הייתי, איך קוראים לה? פיורלה. אם אני הדוקטור, הייתי מכיר את, הדוקטור, את הדוקטור, פיורלה, לא, לא. אני הייתי נותן לה שם אחר. לפיורלה או ל... לא, לא, לא... לקטנצ'יק <laughs> הזה. אוקיי. הייתי קורא לו ויקטור. ויקטור. <laughs> בגלל <laughs> אוסימן. <laughs> הוא <laughs> מזכיר לי את אוסימן הרבה יותר מאשר את לוקאקו. אבל כי הוא קטן, לוקקו. אתה יודע איזה גדול הוא, הוא הולך להיות. הוא לא לראות. יהיה גדול כמו שלוקאקו, הוא יהיה גדול כמו אוסימן. חוץ מזה, אוסימן הרבה יותר פנתר מאשר... לוקאקו, אתה יודע איזה, איזה מהירות הולך להיות לו, לקטנצ'יק הזה? אגב, בעקבות הביקורת שלך, אתה יודע שמעמדה מתערער של uh, פיורלה. כן. כן, בגן החלל. <laughs> יפה. טוב, נסיים עם החידה, הגענו לרגע. כן. נסיים עם החידה. עכשיו נקריא אותה קצת יותר טוב כמו שצריך. אז החידה שלנו על פייטרו פלגרי, החלוץ של אמפולי. אחד, היה ילד אתלט עם גוף טוב, ולכן רשמו אותו לשני חוגים, גם לכדורגל, גם לאתלטיקה. הוא מחזיק בשיא בקפיצה לגובה לגיל, לגיל 14 מטר 68 סנטימטרים הוא עשה בפרוסברי, כמו שקראת לזה אבל בסוף החליט ללכת על כדורגל שתיים, מצליח מאוד בקטע הרומנטי הוא יצא עם הבת של סיניס שם מיכאילוביץ' שקוראים לה ויקטוריה ויצא, ועכשיו הוא בקשר עם קרולינה סטרמרי שהיא הייתה האקסיט של דושן ולחוביץ'. שלוש הוא חבר טוב של ממוד, זה ששר סולדי, סולדי, באירוויזיון, הוא היה איתו בישראל 48 שעות, בא לתמוך בו בחבר שלו כשהאירוויזיון הזה היה בתל אביב ב-2019. והדבר האחרון, שהוא חולה על קרטון, מיקי מאוס, דונלד, אקטום וג'רי, ולכן הכינוי שלו זה איל טופולינו, שככה זה נקרא מיקי מאוס באיטליה. ללא ספק, או... בלי בכלל לחשוב על אופציות אחרות, אל טופולינו. <laughs> הקרטונס, <laughs> <ה> <laughs> <laughs> המיקי מאוס. כל אלה שהם גדולים, הוא גדול, פלגריני, כן, okay, שלא לא מכיר ליט. אותו. הוא קופץ טוב. לא, הוא לא כל כך אתלט, אני לא יודע <laughs> אם הוא כל כך אתלט. אוקיי. Okay. אבל הוא, הוא גדול כזה, הוא... בנוי טוב וזה, ונראה לי שמכל הגודל הזה הוא, הוא אוהב קרטונס. יש לו מין אופי של ילד קטן, למרות הלוק האחר. בוא נראה אז את אילטו פולינו שלנו, המיקי מאוס? לא.

כן? כן, אבל במרכז הטבלה, לא התאבל. בתחתית. עונה שעברה נלחמת על חייך? נלחם על אירופה. <laughs> כן, נכון. <laughs> יפה מאוד. זהו, עד כאן הפרק שלנו, המחזור ה-11. אנחנו... שרק מ... תמשיך לנו הליגה מה? האיטלקית כן. להיות uh, כמו שהיא ככה. נראית, עם המון שערים, עם משחקים אדירים, עם דרמות, עם, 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 עם אי אפשר לדעת מי תרד ואי אפשר לדעת מי תהיה אלופה, ואופטה. שזה אחת מחברות הניתוחי משחקים הגדולות בעולם, זו חברה אנגלית, כן. בחרה את הסריה A, מיקמה אותה במקום השני היום, אחרי הפרמייר ליג, כליגה הטובה בעולם. יפה, מאוד וזה מאוד, כל הכבוד לאוקטן. וזו חברה אותה. מאוד מאוד מכובדת, אחת כן, הגדולות כן. בעולם. אנחנו, בואו, הרבה נתונים אנחנו מביאים כן, מהאופטה, יש מהאופטיה. לה... אז... אופטה פאולו. אז, אז הסרי היה במקום השני אחרי הפרמיאל ליג, ו... וזה אדיר. יפה, ובמחזור הבא יש לנו את אינטרנפולי, אז עוד יצא לנו לדבר על זה כמובן. זהו, עד כאן הפרק הזה שלנו. תמשיכו לעקוב. תודה רבה מוטי וניר להתראות לכם. צ'או.